תודה רבה ללהקת שבלול, חבר'ה, קצת נסתדר פה שנייה. יש בו אחלה בר. וחיים. דרום, אני בא איתך לשירותים. מה? לא הצגת היום, תעשה לי ילד. מודע לתהליך. השיר הבא, כולנו מסודרים? אוקיי, השיר הבא הנמל בקיסריה, כתבתי אותו אני, הלחנתי אותו אני. המילים מדברות בבת עצמם ולא עושים, רק אני אגיד שאני מקדיש את זה למשפחה שלי. אצל הדוג אל הנמל בקיסריה, שמע למזח, נשמע את הרוח ששרה, יושבים דגים אלוהים, עבר הזמן, אני עוד שם. יש לי בראש עוד מקומות, אתה מזכיר לי איש כחול. הייתי במכונית אל הנמל בקיסריה, שבסוף ניפגש למעלה מעל הנמל בקיסריה, מעל הנמל בקיסריה. Ah, no, no, no.
שם. ואלוהים, אני עוד שם. יש כתבה לי שיר מאוד יפה, מאוד מאוד יפה, קוראים לו היום היה לי טוב. עם השיר הזה הופעתי בפסטיבל, איזה פסטיבל היינו? יוצרים העמק, משהו כזה, תוצרת העמק. ומה שקרה זה שהחליטו שגם השיר הזה יסגור את הערב. שיר מאוד טוב, אגב, ככה אנחנו הכרנו, ומפה התחיל הסיפור שלנו. חבר'ה, אלון ספקטור, חבר'ה. היום היה לי טוב, עטפת אותי סתם, כמו שאני קצת פתטי, בלי ציפיות הקצה העולם. בלי מלאכים על הכתף, רגעים גדולים של, רגילים של שגרה, לא היית עצובה, לא הייתי עייף, גם השדים נשארו במגירה. הילדים חזרו מבית ספר, וישבו לידינו על הספה, וראינו אותם קצת מעבר. ואני ראיתי כמה שאת יפה. איזה היום היה לי טוב, את אהבת אותי סתם, או שאני קצת פתטי, בלי ציפיות עצי העולם. ממלאכים על הכתף, רגעים רגילים ששיחה, ולא היית צובה, לא הייתי עייף. כמה את יפה.